בבסיס העקרונות של שיטת Rumination ERP היא שרומינציה מחשבתית היא בשורש ה-OCD ואבן היסוד בו. ורק כשנתקוף את הרומינציה נפתור את ה-OCD. וזה בגלל שהרומינציה המחשבתית היא טקס לכל דבר. היא אמנם טקס שלא בולט על פני השטח, אבל זה טקס לכל דבר. וכמעט שאין אף מתמודד OCD שאינו מתמודד עם רומינציות מחשבתיות. החדשות הטובות זה שרומינציה מחשבתית היא נשלטת, היא משהו אקטיבי שאותו מתמודד בוחר לעשות באופן פילי. כשאני אומר רומינציה מחשבתית, אני מתכוון לכל סוג של היקשרות למחשבת האובססיה. ואני אסביר על זה בפוסטים הבאים. רומינציה מחשבתית היא למעשה הגורם לחרדה, ואפשר גם להניח הנחה יותר גדולה, זה שרומינציה מחשבתית היא החרדה, והחרדה היא הרומינציה המחשבתית. ואם אין חרדה, זה סימן שאין רומינציה מחשבתית. ואם יש פסיק של חרדה, זה סימן שהאדם עושה רומינציה מחשבתית. תודה ולהתראות.